ממשלת ישראל הלכה אל עבר עסקת החטופים הכי מופקרת שיכלה לעלות במלחמה, שלכאורה אמורה להשיג את הניצחון המוחלט. הישג צ'רצ'יליאני לביבי שבו כנגד כל הלחצים אנחנו מכניעים את חמאס לחלוטין, מענישים את ההנהגה ומעצבים את הרצועה כרצוננו. ממש כפי שעשינו לגרמניה הנאצית. אז נכון שגרמניה חטפה טיהור אתני מהקשים שנראו באירופה המודרנית, איבדה כ10% מהאוכלוסייה שלה בהפצצות חסרות רחמים, ועוד פשעי מלחמה שיהפכו את הקיבה גם ליהודי הכי לאומן. החלפת שלטון בעזה זה ניצחון מוחלט, כי ביבי אמר. אבל זה חדשות של אתמול. היה סרטון שלם שפשוט מת בשלבי העריכה, ועכשיו זה כבר מאוחר מדי בשבילו. כי וואו כמה שזה החמיר. בסרטון הזה אני אדבר על חומרת המצב שלנו, אפנה קצת אצבע מאשימה ואנסה להוסיף איזה טוויסט אופטימי, כי יש סיבה להיות אופטימיים, אנחנו יהודים אחרי הכל. אופטימיות באה בעסקת חבילה עם הטייטל. אבל קודם אני רוצה לזרוק תודה על העובדה שאתם פה. אני נעלמתי כי הערוץ פשוט לא התאים למקום שבו הייתי בחיי, והאמת, אני לא יודע שאכין סרטונים נוספים בעתיד. למרות שיש לי לפחות עוד 3 בדרך, אני אגדיל ראש ולא אתחייב בפניכם לפרסם עוד סרטונים, כי אני לא יודע אם אכין אותם. אם אתם חדשים לערוץ, תשקלו בכל זאת לתת לייק, להירשם וללחוץ על הפעמון, כי אולי הדופמין שאקבל מזה יעודד אותי לעלות עוד סרטון החודש. נו טוב, אני בגדול מצפה ל10 צופים בסרטון הזה, אבל לגמרי שווה את זה. אני מעריך מאוד את 10 הצופים הכי נאמנים שלי. ועכשיו בחזרה לסרטון. אז איפה היינו? הפקרה, עסקה הזויה, כן, כמובן. חשוב לי להדגיש שקניתי צמיד של החטופים, אז יש לי נקודות בונוס של האנשים הטובים. ואני תמכתי בסיום המלחמה לכתחילה, מסיבה מאוד פשוטה. זה היה ברור שלכאן אנחנו הולכים. אז כן, הייתה בי תקווה שאני טועה, כפי שעדיין יש לי, כי כששואלים אותי מאיפה אני כל כך ודאי שלביבי אין איזה אס בשרוול, אין לי תשובה לתת. אולי הוא יודע דברים שאנחנו הקטנים והעלובים לא יכולים לדמיין. אבל סביר בהרבה שאנחנו ניהלנו מערכה של שנה, סתם. ואולי יותר מזה. אני התחלתי להאמין שיש סיכוי לאיזו גאונות מחושבת של ביבי סביב החודשים האחרונים. זה מה ששמעתי מכל החברים שלי שנלחמו בעזה מתחילת המלחמה. אנחנו לא יוצאים. וזה השקר שהכילו את החיילים בשטח כדי שלא יאבדו מוטיבציה. אני בספק אם מישהו היה מתגייס, אם היו מסבירים לו את מהות המלחמה שלמענה הוא מסכן את החיים שלו. הסיבה שהתחלתי להאמין בסוף טוב כלשהו, היא שהמלחמה הזאת נגררה הרבה יותר מדי זמן בשביל עסקת חטופים ונסיגה. ובאמת, אם המלחמה הייתה נמשכת עוד כמה שנים, היינו מוצאים יעד למספיק תושבים. היינו מקימים מספיק התנחלויות, בכדי להפוך את עזה לעוד יהודה ושומרון, עם נוכחות צבאית נצחית וסיפוח מובטח ביום מן הימים. זאת הייתה התשובה ההגיונית היחידה. האלטרנטיבה, שהמלחמה משרתת אינטרסים פוליטיים צרים, ולמען אלו ההנהגה מוכנה להקריב מאות חיילים ועוד אזרחים, נראתה הזויה בעיניי. ושלא תבינו אותי לא נכון. אני לא חשבתי לרגע שיש לנו מנהיגות צבאית או פוליטית שמתייחסת אלינו יותר מצאן, אבל זה באמת היה נראה שנוכחות צבאית ארוכת טווח בעזה היא פוליסה שקטה שתתבצע מתחת לרדאר. ואני חושב שזה היה שיעור טוב לכולנו. אף פעם אל תזלזל בנכונות של מדינת ישראל להקריב דם יהודי בשביל כל דבר חוץ מהאינטרס של העם היהודי. המלחמה הזאת הייתה פשוט מיותרת. העיקר בעיה שבדרך כלשהי חבורה של בבונים הצליחו לתפוס את צה"ל עם המכנסיים למטה, ובגלל שקראו לזה מחדל, אז זאת כבר לא פרשה שאמורה להוביל לקליעה של עשרות בכירים. זה יותר בכיוון של אופסי כזה. מחדל, כן. ואז יש זעם לאומני עמוק בעם, ואכן אנחנו יוצאים למלחמה שבה אנחנו קושרים לעצמנו את הידיים מאחורי הגב, ובכל זאת מנצחים צבאית את האויב שמולנו, רק כדי להיכנע ללחץ בינלאומי ולסגת ברגע האמת. ואחרי שהעם מתעייף ממלחמה שמנוהלת בדרך לא יעילה, אז הוא משתכנע שצריך למסור את סיני, כי רק פתרון מדיני יכול לעבוד עכשיו, כשבבירור המלחמות נכשלות. רגע, סיני? כן, זה כמעט כאילו זה כבר קרה, זה כמעט כאילו זה דפוס מסוים. כמעט כאילו מדינת ישראל לא רוצה לנצח, כי ההשלכות של ניצחון הן עיצוב זהות אחרת לגמרי למדינה. ותחשבו על זה. כשהשיח הישראלי היה בדיבורים על חזרה לגוש קטיף, כמה חילונים הכרתם שפתאום החלו לשמור מצוות, פתאום שמו ציצית. זה לא מקרי, כשעם ישראל מתחבר לארץ ישראל, הוא גם מתחבר לזהות שלו, ובכל מלחמות ישראל הייתה תופעה מתועדת של התחזקות דתית כל עוד הייתה נטייה לנצח, כי ניצחון הוא המתכון למשיחיות. הכל חוזר לזה. הזהות הדתית אל מול הזהות הציונית, הישראלי אל מול היהודי. אני אמרתי בעבר שיש לי הרבה יותר במשותף עם שמאלנים קיצוניים מאנשי מרכז, וזה בלבל אנשים, אבל כאן בדיוק הנקודה שאסור לפספס. בימין ובשמאל הקיצוניים יש רצון לסיים את הקונפליקט. יש רצון לקבוע זהות מוסרית כלשהי, וזאת לא המטרה המוצהרת או הנסתרת של מדינת ישראל לאורך הדורות. המטרה של מדינת ישראל היא להנציח את הקונפליקט, ובשום פנים ואופן לא לסיים אותו. אני בטוח ששמעתם בעבר את הטענה הלחלוטין הגיונית,
שלארצות הברית יש אינטרס שלא נהפוך למעצמה אזורית. נוח לבעלות הברית שלנו שנהיה רק חזקים מספיק בכדי לשרוד, ולא חלילה מספיק חזקים בכדי לפתח עצמאות, כי זה יכול לפגוע באינטרסים שלהן באזור. ההנהגה שלנו מתפקדת בצורה דומה. הממסד הצבאי והפוליטי יחדיו, מה שאנחנו מכנים מרכז ציוני, רוצים שנשאר בקונפליקט נצחי שבו אפשר לפגוע בנו, אבל לא מספיק בכדי להשמיד אותנו. שתהיה לנו גאווה לאומית מספקת בכדי לגייס ילדים לצבא, אבל חלילה לא מספיק בשביל משיחיות מטורללת. זה מה שאני מתאר כאן. זו לא קונספירציה, אלא פשוט סדר היום, הלך הרוח. זאת האידיאולוגיה של כל המפלגות הרלוונטיות והבכירים בצבא ובבירוקרטיה הישראלית, וזאת גם הסיבה לכישלון הציונות הדתית כמגזר. זאת הסיבה שמחצית מהילדים עוזבים את המגזר הזה. כי הם מפסידים. אוסלו, ההתנתקות, פעם אחר פעם המגזר רואה שאין לו עתיד. הילדים רואים שהם נדחקים הצידה, שאין להם במה להיות גאים. וזאת נטייה טבעית לחלוטין, לבני אדם להיות אוהדי הצלחות. הזהות הציונית דתית מנסה לשלב שני עולמות שקשה מאוד לשלב יחד, וכשאין את הדבק הקסום הזה שנקרא משיחיות, כשאין את הרוח שמחזקת במצוות גם את החילוני הכי עקשן ומקרבת אותו לזהות היהודית שלו, אז ילדי הציונות הדתית ימצאו את עצמם מעדיפים את הזהות החילונית, הישראלית, הציונית, זו שמנצחת כבר עשרות שנים. זה תמיד חוזר לזה. ילודה, מלחמה דמוגרפית, תכבשו את רצועת עזה ותראו מה זה עושה לילודה היהודית. היא תקפוץ משנה לשנה. כי אנשים מביאים ילדים כשהם גאים בזהות שלהם ובעם שלהם, כשהם מרגישים שיש חשיבות בשימור וחיזוק החברה שבה הם חיים. הילודה המערבית קורסת כי האירופאים שונאים את עצמם. הם הפכו לאנשים אפורים וציניים, אנשים עשירים בהרבה מהישראלי הממוצע, ובכל זאת מתלוננים כשיוקר המחיה הוא הסיבה שהם לא יכולים להקים משפחות וללדת ילדים. אסור לנו להיות מדוכאים מהמצב הנוכחי. זה חטא של ממש להתייאש. ייאוש למעשה זה מהחטאים הגרועים ביותר, כי הוא מבטא חוסר אמונה בדרך שבה אתה צועד. יהודי לא יכול להתייאש כי יהודי נושא את דגל האלוהות בעולם הזה. להיות יהודי זה אכן להיות אופטימי. האכזבה הזאת, הרוח הקורסת, הירידה מהארץ, ההסרה של הכיפה, וכל שאר הביטויים האפשריים לייאוש, זאת בדיוק המטרה שלהם, של כל אותם אויבים מבפנים ומבחוץ. הם לקחו לנו את גוש קטיף, ואנחנו פשוט צריכים להמתין לפלישה הבאה שתהיה חמורה בהרבה. ובכל זאת, אגב, מדינת ישראל תמשיך להחזיק את הידיים שלנו מאחורי הגב, ולא תאפשר לנו להתחמש, אבל הם לעולם לא ייקחו את הכיפה שלנו. יש עוד הרבה מה לומר על ביבי, מפלגת הליכוד, היחסים שלנו עם ארצות הברית, צה"ל וגיוס חרדים. נגעתי בכל אלו בסרטון שנגנז, אבל עכשיו אני מתכוון להקדיש סרטון לכל אחד מהם, ויותר. אתם מוזמנים לכתוב את דעתכם בתגובות, אני קורא אותן, או סתם לכתוב כמה התגעגעתם אליי, זה גם מותר. אני מקווה לראות אתכם בסרטונים הבאים. נראה לי ששכחתי איך מסיימים סרטונים אחרי השנה הזאת.